הצעקה היא זה כשכלו כל הקיצים, והבן אדם כבר אמר את כל המילים, ובכל השפות, ובסוף לא נשאר לו כשהגיעו מים עד נפש, אז הרבה פעמים כשמגיעים מים עד נפש, אז גם המוח של הבן אדם ככה משתבש, הוא כבר לא יודע מה להגיד. וכל מה שנשאר לו לעשות, כפי שרואים את זה ממש בחוש, כשבן אדם בצרה, בתוך איזה בור, או נפל לבאר, או בתוך איזה תהום, הוא כבר לא מתחיל עכשיו פטפט, הוא זועק לעזרה, פשוט צועק. וזה המצב. אני בעד להקדים תרופה למכה, שלא נדע מצרות, מה שנקרא. ומה המכה? לא חסר, לא חסר. יש טילים מפה, נגיד נסר אללה, שיש לו טילים כמו גשם, אז מה שהוא הבריח את כל הצפון בסיבוב הקודם, זה אמור להיות רק דוגמית למה שהוא מסוגל לעשות. וגם בבחינת טווח. ועכשיו גם מעזה יש להם גם טווח, ולא מדבר בכלל על כל השטחים של לאן הלכו המתאבדים. מישהו חושב שהם הלכו לאנשהו? או שהם ראו את האור ונהיו נאורים ובואו נחיה בשלום ובשלווה? הניסיון אומר שגורים שכאלה הם לא ממש נעלמים מהשטח. במקסימום, אם יש איזה זמן רגוע, אז כל אחד מהצדדים הוא מחמש את עצמו ומארגן את עצמו ומכין את עצמו לקראת הסיבוב הבא. ותמיד בתקופה הזאת, הסיבוב הבא, תמיד יש לה את הסכנה שהיא תפרוץ מעבר לגבולות של דברים מצומצמים, ובכלל תצית את כל האזור. ובהצתה שכזאת, כל הצדדים מפסידים. כל הצדדים מפסידים. תספר לי קצת על המוזיקה. קודם כל, מוזיקה, לפי דעתי, זה הגשר מהעולם הזה לעולם הבא, שכולו טוב. זה מין התפשטות הגוף, זה כבר לעזוב את כל הארציות הזאת ולהתמקד רק בנשמה ובטוב ובנקודות הטובות וברצון הטוב ובשאיפות הטובות, ולהשקיע את הרצון ואת המחשבה ואת הכוחות לכיוון הזה, כאשר המוזיקה היא זאת שבעצם מהווה את הגשר הרוחני הזה של לעבור ממצב המצוי למצב רצוי יותר. אז זה ניגון באופן כללי. והרוק, לפי מה שאני מבין את העולם הזה, שהשם יתברך ברא את העולם, זה כנגד זה. אז אם יש איזה משהו בצד הזה של הרס וחורבן, אז חייב להיות שיש איזו המצאה באותו קנה מידה ועוצמתיות של קדושה וחיים וטוב. וידוע, הרס וחורבן, אז כנגד זה, מה שמחיה את הבן אדם זה הניגון מוזיקה. אז פעם, כשהיו רק כלים אקוסטיים ומיתר וכל הטופים האלה, אז כנגד זה, אז היו חרבות ורמחים ומגינים וחניתות וכל הדבר הזה. אבל זה עלה מדרגה עם החומר נפץ ובכלל עם פצצת אטום, שגם נסתכל פה במוזיקה, מה שירד זה החשמל. והחשמל פתח ערוצים ועולמות שלא היו עד אז. ומגיעים גם למקומות, גם לעומק וגם לגובה, וגם לרוחב, בקיצור, בכל הכיוונים, שלא היה עד אז. וזה כנגד זה, זה תרופה לכל המחלות שהמערביות המודרנית הציבה בפנינו. אז ככה נראה לי שהקונטרה של הפצצת אטום, הדבר הכי מפחיד בעולם, זה גיטרה חשמלית טובה. ואם אתה מביא שתי גיטרות כאלה, זה עוד יותר טוב. אם אתה מביא עכשיו אורקסטרה של גיטרות חשמליות, חבל לך על הזמן. אתה מעיף את העולם ישר לעולם הבא. מה זה הוודסטוק בתשובה? מה זה העיקרון כאן? וודסטוק זה כבר אומר לנו בעיקר שני דברים. האחד זה עצם ההתקהלות, קהל עצום, ושנית בצורה של ניגון מוזיקלי. ודבר שלישי זה כיוונון מאוחד לאיזו מטרה מאוחדת. כמו ששם זה היה להפסיק את המלחמה של וייטנאם, אז פה זה בעצם זה היה התירוץ, הסיבה לכינוס הגדול הזה. אז ראינו שזה כינוס בצורה מוזיקלית ובתור איחוד של כוונות ותפילות למטרה משותפת. ובתשובה זה שכל דבר צריך שיהיה לו את הכלי הנכון שלו, במקום הנכון שלו, בסדר הנכון שלו, בזמן הנכון שלו, אחרת ערבוביה בסופו של דבר יוצר קריסת מערכות. אז אותו דבר פה,
שאנחנו, כיוון שאנחנו עם ישראל, שקיבלנו תורת ישראל, שיש לנו דרך שאומרת מה כן ומה לא, אז לעשות את אותו עיקרון של קיבוץ גדול, מוזיקאי ומשהו חבל על הזמן, פצצתי, רק בסדר כשר, מה שנקרא, בסדר נכון, כמו שהדברים צריכים להיות, במקומם, בעיתם, בזמנם. כי באמת בסופו של דבר אנשים טובים, איך שהם מפוזרים בכל העמים, אבל כולם רוצים את אותו דבר בסופו של דבר, ובתחילתו גם כן. שקט, תן לחיות, לגדל ילדים, קצת גבינת עזים, קצת פה, מספיק לבן אדם. לא צריך את כל הכאב ראש שנוצר עם כל הטררם הזה, של העולם כולו.